כמו בכל בר שכונתי שווה, גם אצלנו מארחים מרצה אורח להרצאה קצרה. והיום דוקטור ראובן גפני יסביר לנו בשתי דקות מה הם לימודי ארץ ישראל. ראובן, צא לדרך. אז מה אנחנו למעשה לומדים במחלקה ללימודי ארץ ישראל? הכל, או בעצם כמעט הכל. ארכיאולוגיה, היסטוריה, אקלים, טבע, סביבה, גיאוגרפיה, חברה, תרבות, מדינה, אפילו פוליטיקה. כמו שאמרנו, כמעט הכל. כמעט כל מה שמשפיע על הזהות שלנו, על החיים שלנו, על המדינה שלנו, ועל האופן שאנחנו רוצים לדמיין בה את עתידנו. ככלות הכל, אדם שחי את חייו בבית שאן, בית גניה, בקצרין או בכפר קרה, מושפע בסופו של דבר כמעט מאותם דברים עצמם. מאופיו של היישוב שבו הוא מתגורר, הנגזר מעברו, מהתפתחותו, מהאתגרים הייחודיים שאיתם הוא מתמודד, האופי האקלימי, הסביבתי והאקולוגי של המקום שבו הוא חי, שמשפיע על שעות הפעילות שלו בבית, בחוץ, על האופן שבו גדלים הילדים שלו, על המרחקים שאותם הוא צריך לעבור בדרך לעבודה, ללימודים או למרפאה, הסביבה החברתית שבתוכה הוא פועל ושעם חבריה הוא מקיים קשרים ברמה זו או אחרת, וכמובן גם האופי הפוליטי והלאומי של הישות המדינית, ישראל, שבתוכה הוא פועל, שמשפיע על חייו הפרטיים והציבוריים באלף ואחת דרכים. וזה למעשה המטרה העיקרית שלנו במסגרת לימודי ארץ ישראל. להעמיד בוגרים המודעים לזהותם האישית והקהילתית, לשורשים העתיקים שלה ולשינויים החלים בכל העת, המכירים את סביבתם הגיאוגרפית, הסביבתית, האקלימית, את האתגרים המתחדשים שהיא מציגה בפני העולם המודרני, המציגים את החלק הייחודי שיכול להיות להם עצמם, ממש כך, בכל צורה שבה יבחרו לעשות זאת, בעיצוב היישוב והמדינה שבה הם חיים, והמסוגלים לפענח לעומקם את התהליכים השונים המתחוללים בחברה הישראלית על כל גווניה וחלקיה, מהעת העתיקה ועד ימינו. המטרה זו, צריך לומר, היא לא מובנת מאליה כלל וכלל. קל הרבה יותר לכל אחד מאיתנו להיאחז בכותרות העיתונים או באתרי החדשות המובילים לסוגיהם, להניח לעצמנו לא לבדוק את הדברים לעומק, ולמצוא את עצמנו מנותקים ומתנתקים בהדרגה ממהלכים רבי משמעות וארוכי טווח המתחוללים סביבנו. זו אולי הדרך הקלה, אבל למרבה הצער היא ממש לא הדרך הנכונה. רק מתוך היכרות מעמיקה עם עצמנו, עם עברנו, עם היכולת לפענח את זהותנו העכשווית, נוכל לתרום באופן ממשי לעיצובה של המדינה שבה עתידים אנחנו וגם ילדינו לחיות. ומה עושים זה, אתם שואלים? אפשר ללמד, אפשר להדריך, אפשר להקים מוסדות תרבות, מורשת, מוזיאונים, לעבוד בגופים סביבתיים, ועוד ועוד ועוד.